שלום. מה אתה צריכים היום? אנחנו רוצים תגדים. לשלוח. לשלוח החבילה. איפה? איפה? ישראל. אוקיי, יופי. אתם רוצים בול? כן. כמה? חמש. מה בחבילה הזה? בגדים. בגדים? טובים. בגדים חדשים או בגדים חדשים? חדשים. חדשים. מי זה אתם לשלוח ל... למי אתם שולחים? כן, למי אתם שולחים? האבא שלי. אה, טוב, טוב. זה... זה דואר אוויר? כן, זה דואר אוויר. לא. לא? לא. לא? לא. אוקיי, יופי. תודה. תודה. שלום. שלום. להתראות. The last question he asked, do you want airmail, right?